אני אדבר איתו פנים מול פנים. יש לי הרגישה שהוא בא לספר לנו את האמת. חזרת למעגל הסם קוקי? אני אתן לכם את המיקום של הבן אדם, אתן לכם את סוג האוטו, ואני רוצה שתפוצצו אותו עם 3 קילו חומר נפץ. מאיפה השגת החומר הזה? מי מכר לך אותו? אם הוא ישקר לי, אני אקח אותו לפרדס. ניקולה, אני חשבתי אתה תגיד תודה על זה שאני בכלל נותן לך להשתתף במסע הנקמה הזה. כמה חשבת שזה יעלה? מה אתה רוצה לדבר? מה רצית להגיד לי, אבי? מה עשיתי? אתה רוצה ממני כסף, מה? כן? תהרוג אותי, אבי. אבי, אל תהרוג אותי. הרבה כסף אתה רוצה ממני. ממני אתה רוצה כסף, תקשיב לי טוב, ניקולה. תקשיב לי טוב. אתה עובד אצלי, ופאבל עובד אצלך. ואם אני אומר לך לבוא אליי לשטוף לי את האוטו, אתה בא עם דלי מעור צבי ומים מינרליים ושוטף את האוטו בלי לבקש שקל, הבנת? הבנת? קרא לשרמוטה? חתיכת בן זונה. פתחו לי קזינה מול העיניים, מה רצית שאני אעשה? רציתי לדעת מי עשה את זה. זה חזר. מה חזר? חזר לי ברגל. אני צריכה לעבור ניתוח דחוף. תישאר איתי לרופא? על כל שוטר שהבטיח לי שיכניס אותי לבית סוהר הייתי מקבל $1,000,000. $1,000,000. חושבים על זה, זה די מסביר את המצב הכלכלי שלי, לא? תרים את הרגל אם סיימת לרמות. תדים האחרונים, תרימו את הרגל. מישהו שייך לטעום? בי חלאס בלי כלום, מילואים, אבל לא מתכוון לעבור לך פה בשביל... דורון, תרגיע, טוב, בסדר? תירה, בנדר! חוץ מזה כבר עשית הכל. 2 שניות וכאן. לא מעניין אותי, אתה לא יורה בלי אישור, הבנת אותי? חבר'ה, סוגרים את המחסום, קדימה, תשחררו אותם הביתה. תוריד את הראש, אופיר, אתה רוצה שיוריד אותך? תוריד את הראש! איגור, תעיף את האצבע, נו. תורד מדלק! אתה יורה, אני יורה. קדימה, אשתן! בלוד, סתם לאחור, חפה לאחור! זה עוד לא נגמר, אל תירדם!